סורגות, שמי ענת, לאלה שמכירות אותי מחוברת הסריגה סורגים עם ענת טל. בסרטון הזה אני רוצה להסביר על סריגה טוניסאית. אז זו מסרגה טוניסאית, היא נראית כמו מסרגת קרושה. היתרון של המסרגה הזאת שאנחנו מחברים לה כבל והיא מאפשרת לנו לסרוג כמות גדולה יותר של עיניים. הכבל ניתן להשגה במידות שונות. ובואו נעבור לדוגמית שהכנתי מראש, שפה אתם כבר יכולים לראות את התוצאה הסופית של הסריגה. זה נראה ממש כמו הריגה, זה קל לסריגה. ובואו נעבור לשלב של הלימוד. אז הכנתי פה מראש שרשרת קטנה כבר, ועליה סרקתי שורה ראשונה של חצי עמוד, ככה יותר קל לעבוד. ואני אעבור להסביר. מה שאנחנו עושים, אנחנו נכנסים בכל עין ומוציאים חוט. אנחנו בשורה הזאת בעצם מעלים עיניים. בשונה ממסרגה אחת שאנחנו סורגים רק עם עין אחת, אנחנו פשוט מעלים עיניים. אני טיפה אתקדם בקצב יותר מהיר. ותכף נעבור לשלב של השורה השנייה של סגירת העיניים. בעצם הסריגה בנויה משורה שמעלים עיניים ושורה שסוגרים עיניים. אוקיי, אז עכשיו הנה ככה זה נראה על המסרגה. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט סוגרת שתי עיניים. כל הזמן שתי עיניים. בצורה הזאת יש את העין כאילו המובילה ומצטרפת השנייה. לאורך כל השורה סוגרים את העיניים. אני אעבור רגע לקצב קצת יותר מהיר. ואני אראה לכם על הבסיס הזה איך אנחנו מתחילים שורה חדשה. זה ממש קל וכיף לסרוג עם זה. בצורה הזאת. אפשר כל התחלת שורה גם להתחיל עם עין קצה, ועכשיו אני פשוט תופסת את העין ומכאן אני מעלה. וזאת בעצם השיטה. שורה מעלים עיניים וזה נותן את המראה של ההריגה. ואם אני עכשיו כבר כאן נגיד חוזרת, אנחנו סוגרים וזאת התוצאה. פשוט, קל, יפה, וניתן לעשות מזה הרבה דברים. בהצלחה.